times we've tried to fix it, it's never enough for me to see you smile. I'll do anything, I swear. נציגתנו בחול, איילת זורר, השחקנית ההוליוודית, הגיעה במיוחד לארץ כדי להשתתף בתצוגת קולקציית אביב קיץ 2015 של גולברי. בואו נראה. But no, I won't give up on you this time. כמה זמן לוקח בממוצע להתארגן לאירוע כזה? אני אגיד לך מתי התעוררתי. 8:15? 9:15 הייתה מונית. אם לסדר את הבית. מי בדרך כלל לוקחת איתך לשופינג, חברות, סטייליסטים? לבד. לבד כי אני רוצה להיות עסוקה ומרוכזת. אני לא יכולה שמנדנדים לי, אני צריכה ריכוז, אני צריכה לבד. עושה לך חשק כשאת רואה ככה את הילד זורר גם לקבל איזה קמפיין? קמפיינים זה תמיד טוב. זה טוב לבנק, זה טוב לנו, זה טוב לכם, זה טוב לכולם. ספרי לנו קצת מה חודש איתך, מה קורה איתך. הסיבה שאני קצת מנומנמת, זה בגלל שאני באה עכשיו מאיטליה ואני מצלמת סרט שם, סרט בן חור. הייתה לי שנה טובה יחסית, גם את הסרט בן חור וגם הסדרה Dare Devil יוצאת באפריל בנטפליקס, אז אני הרבה על המטוס בשנה האחרונה. פסגות שעוד לא יצא לך לכבוש, דברים שאת עוד רוצה לעשות שעוד לא הספק? יש דברים, ברור. יש תפקידים, יש דברים שהייתי רוצה ליצור, אבל אני יודעת שלכל דבר יש את הזמן שלו, וכרגע אני משתדלת רק להקפיץ שני כדורים, שזה אימא ושחקנית, ושום דבר אחר לא ממש. יש פרויקטים שלי שהם בדרך בהתהוות, אני מקווה שהם ייצאו לדרך באיזשהו שלב. לחימורים, מה הולך לקחת את הסרט הטוב ביותר מחר באוסקר? Childhood, איך קראו לזה פה בתרגום לעברית? ילדות? התבגרות, אני חושבת. התבגרות קראו לזה. גם בגלל האיכות של המשחק, אבל גם בגלל האומץ לב והוויז'ן לקחת משהו ולצלם אותו על פני 10 שנים. אני חושבת שיש מעט מאוד אנשים שהיו עושים את זה וצריך להוריד בפני הדבר הזה את הכובע. תודה רבה, תהני. בכיף.